היי, כמו שאתם רואים, אנחנו כאן בחדר הלבשה במיס טרנס, בהבימה. מושיקה, תגידי שלום. היי, צהריים טובים. התרגשות מסיעה. אני פה עם העורך דין של התחרות. היי. עורך יבור חלש. אנחנו כאן, בואו. ביי. בואו סיבוב ביי. דוקו. בחדר איפור עכשיו, עם נויה. נויה, תגידי שלום, אמא. שלום. כנל אלמוג. כנל. היי. נמשיך לעוד חדרים. איך פה נויה? בואי נטריד אנשים. אבל לא תחשוב אוכלות צהריים. סטייקים. היי, נשונטל. היי, תגידי שלום. אני לא מקופלת. כן, בסדר. היי, מדברים עכשיו בתמור. שלום. אנחנו בשידור חי בפייס. מאחורי הקלעים. זהו, תסגרי להם. מי כאן? היי, היי, לא, אפרת לא פה. אפרת, אפי, מודיטי. הנה, מתמדדת שמחפשת את ה... אה, הנה, יש... וואי, איזה נעים פה. אוי, מצאנו חלק לראות. איי, נפלא. חלווה. איזה נעים פה. בקיאה, טוב, בוא נזמת מושיק. מה את רוצה? זה עובד? שלא יגנבו. שתיים וחצי, אני מזמינה גם אותך. אני לא שותה קפה עם אמא. שלא יגנבו. בואי, שיראו אותך גם. אין השונטני, כפל, שונצן, כפל. אבל הוא קופלת. לא נורא. תסלחו לך. היי בנים. שונטל, איך הרגשה להתחרות במשרד? איך הרגשה לזכות? את מתרגשת? כן. את הולכת לייצג את ישראל בתחרות הבינלאומית. כן, הולכת לייצג את ישראל. אני מעדיפה כזה. תגידי לך, מושקל, לא עשיתי ספתח, מה נראה לך? יאללה, בואו. היי, קונה לנו שקיעה? אני לא רוצה, אני לא רוצה. תגידי שאני קמצנית, בגלל שאתם השחירים. הנה, בבקשה. אני רוצה אבל כזה, סבנה. תחזרי לי אחר. הנה הזוכה שלי. לא, אנחנו בשידור חי. מודים. באמת? כן, בסדר. וואו, היי לכולם, תאכלו לנו בהצלחה. בהצלחה. רגע, בואי, מה את רוצה, חלווה? את רוצה חלווה, אני רוצה זה. בואי, גם זה. סבנאפ, 41. 41 סבנאפ? כן. בואי. אנחנו בשידור חי בפייס. שידור חי בפייסבוק של קים. מה קורה? מה אתם רשומים לבאר שבע אלופה? באר שבע אלופה, אני מבאר שבע. אה, מבאר שבע? מי כתב? לא, הוא כותב על הכדורגל נראה לי, מוטי אלוש. מוטי אלוש, אני לא מכירה. הנה, עכשיו סס, חיבור בסדר. אז כמו שאתם רואים, אנחנו פה עם מתמודדות מיס טרנס 2016 באביבה. עושות להם קצת רעש. עם כל כך הרבה מתמודדות. הנה דייוויס. מה אני עם דייוויס? בסדר. מה אני, ממה? שרון חזיז. אני מושג. כסף? שום דבר. Not available. Sorry. מה שאתה לא רשום? Not available. Sorry. אין עליה, not available. Not available. מושיקו, תגיד שלום לנוגה. נוגה, ג'רוזלם, כפרה עלייך. שבת שלום, אוהבת. אה, נוגה, אני מתה על המירושלים. נוגה, אלה.
אני אלך להשם, תביא את נורא איתנו. אבל בפייסבוק. כן, שתביא אותה. שתבוא. בואי, אני אלך להשם, תהיה את הפפראט שחצלמים אותי, נורא. תבוא את זוג שלך. זהו, כבר הלכו. זהו? כל הצלמים. או, הנה, נעשה פה עכשיו קריר. מה איתך, נוגוץ'? היא שמה, היא מחוברת? כן, היא פה כפרה. נוגה! דש לכולם, כפרה עלייך, מה איתך? שבת שלום. דש לאוראל שלנו. אנחנו רואים שונטל, אוראל, נשמה, את חסרה לנו. למה, אוראל לא בא? אוהבים אותך, מכת ג'רוזלם, יש לה עניינים. אה, בסדר. איזה עניינים? לא, בג'רוזלם, כל מיני דברים, היא לא יכולה להגיע. יש לה אוראל לאברבוי חדש בג'רוזלם. בג'רוזלם. איש מאוד מאוד עשיר, אחד האנשים הכי גדולים וחזקים בירושלים, וזה רומן מאוד מסעיר עכשיו את הרשת. הפעל שלך. את מי עוד נחפש? תודה. כן. תשמעי, יש לי חברה, קוראים לה רונה, היא אחד לאחד את. אחד לאחד את. רגע. עכשיו תגיד את זה שכולם ישמעו. יש לי חברה, קוראים לה רונה, היא אחד לאחד את, משהו. ומה זה אומר? היא בחורה סטרייטית. סטרייטית היסטרית. לא קוקסינל. לא קוקסינל, היסטרית. אוקיי, תודה על המחמאה. את מי מפר אותי? רגע, מושיט עושה שיער. איך? לא יודעת. עכשיו אני עולה על הנש, אני גם מתחרה. איך? בוא, מושיק, בוא נמשיך להטריד. מי שלא מתחרות למושיק? אני גם מתחרה. שונטל! אה? איך זה עובד? זה לא עובד. זה לא עובד, צערי. זה לא עובד. גונבים כסף. הכנסתי חמש שקל. איפה את מכניסה? הנה, עושים נגדיו את מלכת היופי שלנו. היי. לידי כולל ערב. לידי כולל ערב. לילק, לילק, יחד הילבי. יש לך ערבים בפייסבוק? הנה. כולם ערבים. יש ערבים? רק חמאס. הבאי באמת חמקו כתיר, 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 כתיר. תורי בערבית. סאוטו לנא. יא מחכי בלערבי. יאללה. יאללה, יא חבאי. מה היא עושה עד עכשיו? יאללה, יח אנחנו נחזור אליכם באמת בהמשך, כי משיקה רוצה קצת להרביץ לי. דיווחים לייב. כן. פרומיס פרנס. הישר מהבימה. מה אתה שם אחורה שם? משוגעת. אנחנו עוד נחזור עם עוד שידורים חיים ממיס טרנס 2016. אנחנו הולכים להמשיך להציק לאנשים פה.